טוב, ערב חמים, ערב נעים, מכבי, נתניה, בני סכנין, כל אחת נראית אחרת כרגע, ובערב הזה אנחנו שמחים לארח אתכם כאן במשחק מסקרן שתכליתו היא אחת, לנצח ולהמשיך הלאה לחצי הגמר. ניה סבא, ביתה הזו של קריקובסקי מעל השער. קצת קשה. הכדור של אלי מוחמד. מה תעשה? אוי, איזו ביתה של יד גנאים! והכדור הזה עובר את אלקסלאסי שלא נוגע בו. מורנשטיין, קניקובסקי. מישהו צריך לבעוט לשער כי שלום בן אברהם מיד שוט, וזו הביתה של גבי קניקובסקי, וזו גם השריקה של שלום בן אברהם. מחצית, כאן בנתניה, מכבי נתניה 0, בני סכנין 0. כמו שעושה תנועה בלתי פוסקת מאז תחילת המשחק. הוא לוקה במסירה. הטכניקה של המסירה שלו. סבא בוס! איזה ביתה. וואו. קנדיל לא נוגע בכדור. הכדור הזה סנטימטרים מעל המשקוף. הקהל המסוכנת ביותר של דיה סבא. קניקובסקי מקבל את זה מבורנשטיין. אולסק. עם ההגבהה לדיה סבא, סבא לא בנבדל, סבא לטוב בנייה, ושוב הגנת סכנין מצילה כאן שער, ויש שם טענה לנגיעת יד של סארי פלאח. זה היה המצב הטוב ביותר של מכבי נתניה. התקפה יפהפייה. כן. טוב. זה הדבר הרבה יותר מהר. דיה סבא, שימו לב לתנועה של אביב אברהם, סבא, סבא הפנוי, 1-0 לא! איזו הצלה גדולה של מחמוד קנדיל! תקשיב, הוא פנתר אנושי, איזה סיבוב של מחמוד קנדיל! אתה תראה את הפריצה של דיה סבא, איך הוא נכנס בצד ימין לרגל שמאל החזקה, עובר עוד שחקן, משתחרר, בועט לפינה קרובה, ביתה חזקה, רק בנס זה נגמר נשאר. אמרנו, סכנין עם שני התקפות מתפרצות לא רעות לחלוטין. זהו חלילה, הכדור הזה נוחת. כדור עוד שינה 11 מטרים! יש שם נגיעת יד של מישל קוויטו, היד שם מחוץ לגוף, מונעת מהכדור להגיע לאחד משחקני ההתקפה. פירס מוגרבי, מול גולן אלקסלאסי. סכנין עולה ל-1-0, מפתיע כאן באצטדיון בנתניה. פירס מוגרבי לא יחגוג מול החבר'ה לשעבר. ליבת יעלה את זה. הנה פלח, הכדור במשקוף, ומכבי נתניה ניצלת כאן מספיגת שער שני. עלי מוחמד, לאביב אברהם. הנה הביתה שלו. בואי גול. הכדור הזה מטעה את מחמוד קנדיל, ואביב אברהם כובש. נותרה כאן קצת יותר מדקה כדי שמכבי נתניה אולי תעשה את הבלתי יאומן. מכבי נתניה מסיימת בתיקו אחת עם בני סכנין של בני בן זקן, שעושה כאן מערב הערב לקבוצה של סלובודן דראפיץ' ושי ברדה.